פעמים רבות השמאל הרדיקלי מקיים שיח פנימי מעמיק וחשוב, אבל כדי להביא לשינוי בפועל, חובה לשאול מה השמאל צריך לעשות כדי להגיע לעמדת הנהגה. פעילות ופעילים ותיקים ניסו לענות על השאלה הזו בפאנל שהתקיים לכבוד יום הולדת 80 ליעקב מנור, פעיל שמאל ותיק. הדבר הראשון הוא חשבון היסטורי, בלי הכרה אמיתית בנכבה, במעשה הטבח. זה לא בעיה כל כך גדולה להכיר, זאת אומרת, נראה לנו שזה משהו שאי אפשר, אבל לא, גם אנשי מפלגת העבודה יכולים להכיר בקיומה של הנכבה שהייתה, במעשה הטבח שהיו, וזה לא רק הפרקסם, בגירושים, בממשל הצבאי וחטאיו המרובים, בשערוריית האדמות הגזולות מהפלסטינים והחלוקה לא צודקת בין קיבוצים ועיירות פיתוח, בהסללה בחינוך, זה הכל מעשים של מפלגת העבודה, הם לא בשלטון כי הם לא מכירים עדיין בדבר הזה. הדבר הראשון שצריך לעשות על מנת לחזור לשלטון היא להכיר שהאוכלוסייה הערבית היא במחנה הנכון, היא חייבת להיות חלק מהעשייה. הייתי מציע לשמאל לפנות לערבים כמפלגות פוליטיות ולא כקבוצה אתנית, כי יש המון אנשי שמאל בקרב הערבים עצמם. חלק מהחרדה הישראלית מפני הליכה לשלום זה פתיחת שאלת הצדק. כי אתה לא יכול לדרוש את זכות השיבה ליהודים מלפני 2000 שנה בלי להכיר בזכות השיבה הפלסטינית מלפני 68 שנים. וזה הפחד הישראלי מפני כניסה לתהליך שלום אמיתי. ולכן אנחנו צריכים לחשוב, וזאת היא הכרעה בעיניי אכזרית, כמה אנחנו פעילי שלום וכמה אנחנו פעילי צדק, כי אולי כאשר אנחנו פעילי צדק, אנחנו לא מאפשרים את השלום. האם האמירה, בכביש, אל תהיה צודק, יהיה חכם, נכונה גם כאן? האם יש לחתור לשלום ותוך ויתור על עשיית צדק? ומי ישלם את המחיר?